מאזינים לרדיו קול אחר 106 FM להאזין לרדיו אחרת ובכל זאת, כאילו, למרות שאתה לא רוצה לקרוא לעצמך מישהו מפורסם, אתה לא הולך להשקות וזה נכון, יש לך המון המון כוח בידיים, כאילו, אתה דמות משפיעה, אנשים מקשיבים לך וזה עושה להם משהו. אתה מנסה לנווט את הכוח הזה לאיפשהו? כאילו, באמת אולי לעשות שינוי? ברגע שאני אנסה לעשות משהו מלאכותי עם הכוח הזה, לא מלאכותי. אז, אבל ממש לא מלאכותי, זו לא הכוונה. אני עושה את מה שאני עושה בדיוק כמו שעשיתי כשהיה לי 40 איש בדף. אני פשוט, אני כותב את הדברים שאני כותב כי אני חייב לכתוב אותם. אין לי ברירה אחרת. הדבר היחיד שאני צריך לעשות עכשיו זה להתעלם מהמספר הגדול של העוקבים בדף, כי זה רק מפריע. כי כשאתה רואה שהמספר הזה שהיה פעם דו ספרתי הפך להיות עם 6 ספרות, אז זה פתאום זה יכול קצת רגע... מה הרשום? לא, פשוט צריך להמשיך להוציא את מה שנוצא... אבל בדרך כלל שמוציאים משהו או רוצים, כאילו בסופו של דבר יש איזושהי מטרה, אתה לא יוצא לרחוב, אתה יוצא לרחוב רק בשביל להשמיע את זה? מאיה, זה בדיוק השאלה כשהפסקתי לשאול אותה, אז הכל התחיל להסתדר לי בחיים. כן. כשהפסקתי לחשוב על מטרה, כשהפסקתי לשאול את השאלה הכי לא יצירתית שיש, של בשביל מה או למה זה טוב, והתרכזתי בלעשות כרגע את מה שאני רוצה ומוכרח לעשות כרגע, בלי המחשבה הנוראית הזאת של מה יצא מזה, רק אז הדברים התחילו להסתדר. ואני ממליץ בכלל לכולם, לכל בני האדם, באמת, לחיות ככה. והאסיד הוא... לא, אני לא צוחק. האסיד כאילו... האסיד גורם לנו הרבה פעמים להתרכז במה שחשוב, וזה ההווה. אנחנו כל כך עסוקים בעתיד, במה יהיה בעתיד, ומה יהיה, ולאן אני הולך, ומה יצא, ומה יקרה איתי, במקום להתעסק בדבר היחיד שחשוב, שזה כאן ועכשיו. עכשיו.